שלום לכולם, שמי אבי בן ארי ואני סמנכ"ל השיווק בקבוצת ליטו גרופ. חברת ליטו גרופ הינה חברה ציבורית, 70% בידי MBM ו-30% בידי הציבור. חטיבת הרכב בקבוצת ליטו גרופ מונה 5 חברות. חברת קיש קירור שהינה בונה ומדגמת רכבים להובלה בקירור, רכבים להובלה יבשה וטריילרים. החברה מתאפיינת במקצועיות ובאיכות ללא פשרות. מפעל חברת קיש קירור ממוקם באזור התעשייה הצפוני בעכו ומשתרע על למעלה מ-5,000 מטר מרובע. אנו יכולים בעת ובעונה אחת לבנות למעלה מ-30 מרכבים, והוא כיום מהווה את המפעל הגדול בישראל בתחומו. החברה כיום מונה 40 עובדים ואינה חלק מהסינרגיה הכללית של חטיבת ליטו גרופ. שלום, שמי עדל, אני מנהל ייצור של רצפת הייצור בחברת קיש קירור. על מנת לייצר את הארגזים האיכותיים אנחנו משתמשים בטכנולוגיה המתקדמת ביותר. ברוכים הבאים לממלכה שלנו שנקראת קיש קירור. אנו מתאפיינים בכך שכל רכב בעצם מהווה פרויקט בפני עצמו. כל לקוח מאפיין את המפרט המלא שהוא צריך לארגז שלו. האפיון עובר למחלקת ההנדסה שבונה שרטוטים לפי הלקוח ולפי רצונותיו וצרכיו. שלום, שמי קמינסקי אפים, אני מנהל מחלקת הנדסה. מחלקת הנדסה בחברה הגדולה בשוק, בעלת ניסיון מלמעלה מ-20 שנה. כמו בכל עסק, גם בעסק שלנו, המדד הכי טוב לשביעות רצון לקוחות הוא בחזרת הלקוח פעם אחר פעם לקנות ארגז ויחידה נוספים. כשאני בא ונפגש עם לקוחות, והדבר הראשון שהם אומרים לנו, ליבואנים, לחברות הליסינג, אני רוצה ארגז קיש קירור, אז אני יודע שהצלחתי. כל מה שראיתם זה חלק קטן מהחברה. אני מזמין אתכם באופן אישי לבוא ולהתרשם מהכל.